שלום, כאן עידן. שאני היום אעשה סדרת סורווייבר. קראו לה לא יודע, אני סתם אמצא השם, איך שקראו לה. יש לי לאגים. אולי יהיה הרבה פרקים נראה לי, אולי, לא יודע. פאק, מה זה? זה לא שווה. יהיה לי הרבה פרקים, לא הרבה כל כך, אבל אני לא אספיק לעשות הרבה ביום, אני לא אעשה כל יום, איפה יש החוסר גדול יום לגמרי. אני אעשה כמעט כל כמה זמן, יומיים, יום, שעה, הוא הולך לסיימתי לפעמים. אם אני לא אדבר זה אומר שאני נרדמתי, סתם צחוק. אני אשבור את העצים, אני צריך את הזרע האחר הזה שם, להציץ, יש מציץ, אני צריך את זה, זה טוב, זה יעזור לי לבנות הבית. אני רגיל עצים כאלה, הרוב רגילים, אני לא אוהב ג'ונגל, זה כזה תחום כזה מכוער. הנה מצאתי פה 2, יפה. אני מחפש עוד, הנה מצאתי אלו. כן, בקיצור אני אוסף את זה כאילו בינתיים. ובינתיים אני את הבית. למה אין לי סקין? עמוד סקין כזה. פאק. לא. יש שתי כפתורים שאני צריך. פאק, אני סתם בטוח עושה בנים. אני סתם בטוח עושה דברים. הייתי מתשוכח לעשות דברים אחרים. קודם מדויק. ואם אתם רוצים את הטקסטורה הזאת, אם אתם לא אוהבים אותה, תגידו לי, אני אחליף טקסטורה אחרת. אם אתם לא אוהבים את הטקסטורה, זה הטקסטורה הרגילה אני אחליף. איפה בחדר שלי? זה האחרון, יש. מה יש בפטריות? פטריות, סתם. פרות, עמודות בסליים. בסטייל אמרתי, לא בסליים. עוד פרה. כשהמכות היא מתה, אני אומר. להרביץ לה שלושה מכות אני חייב. נרגע לך. בורחת ממני, מה יפה. בורחת מאמא. טוב, בוא תאמר לספין של בובספוט, משהו כזה מכוער. טוב, אתה יכול לבנות בית כזה קטן. הפרה עדיין בורחת ממני. מקרב סנטימטר בורחת. בורחת, תברכי. טוב, מצאתי מקום, אני כאן בית קטן.
לא קודם בוא נבנה עוד קרב, נבנה עוד משהו. אני צריך להגיד כזה. זה סתם לכניסה לבית, שטיח. טוב, יש לי להגיד הרבה. שיפט. אני רץ בכלל? לא. אני עומד לבנות את הבית אחרי שיהיה לי יותר מ-11. טוב, אחרי שיהיה לי יותר מ-11 זה ברור. טוב, ואני אגור במקום כאן, יש כאן הרבה פרות. אני חייב לגור כאן, יש כאן הרבה פרות. יש שם ביצה. וואי, אני אגר שם עכשיו. מה לא, רעי טוב. אני אגור כאן לביתה, אני שכזה מקום כזה קטנצ'יק. לא יהיה לי מספיק. אני אקסים יחסי קטן. לא, אני אגור אותנו תחת אדמה. לא אספקה לכל הדברים שלי. אני מצטער, אני גם תחת האדמה. אני אגור. אין לי מה לעשות. סתם ככה. נפסק עוד. Escaping wood. No. Since yesterday, makailan. Ngayon ko mag-invite katan, Lalayla, katan. Pati kan kagawa ng sabunin. Oh, cool. Exciting. בוא נכין חרם. חרם מפחם זה גרוע זה. תראה מוביץ. סוף אותו. אוקיי. חגק בית. חגק. איפה שיש מולית לשפוע. ואני מנסים את פרק עוד מעט של לילה ואני אחזור. זה בוא נפצות נראה לי.
טוב, אני חוזר עכשיו לבית, ואז מסיים את הפרק. טוב, יש לי לאגים, אז אני כאן מסיים את הסרטון, וביי.